בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו בשיעור נוסף בחזון איש. השיעור היום יהיה לרפואת שרה בתנת, הרב ירון בן דוריס, לבנה בצרה, תוך שאר כל עמו ישראל, ברחמים להצלחתם ולישועתם. חזון איש בפרק ג' באות י"ח, הוא מעריך עדיין לדבר בשבח לימוד ההלכה. שבח לימוד ההלכה, וכך הוא כותב, מן החיוב, להעריך בחיוב של לימוד ההלכה. מפני מיעוט התלמידים בדורנו, והשרידים מהנידחים לכל אפסים בים הבליהם של רוח עיוועים, מעטים וספורים עמה. אומר החזון איש, בדור שלנו אלו שנידחים, לכל המקומות בים הבליהם, עסוקים ברוח עיוועים. כמה אנשים עוד נשארים לעסוק בטוב? כמה עוד אנשים נשארים כדי לעסוק בתורה? כמה אנשים אכפת להם שהם לא יודעים הלכה? כמה אנשים אכפת להם שהם לא מבינים גמרא? כמה אנשים מזיז להם שהם לא יודעים הלכות שבת כמו שצריך? אומר, כמה אנשים? הוא קורא להם השרידים. מה זה שריד? שריד זה מה שנשאר ממשהו. השרידים אשר השם קורא. אם למשל יש לך בית, והבית הזה, אדם יש לו בית, והבית הזה כולו נשבר מכל הכיוונים, ונשאר פה פירור, שם פירור, פה שברים, שם שברים, השרידים, זה השרידים. אז אומר כאן החזון איש, מהנידחים לכל אפסים בים אבליהם של רוח עיוועים, מעטים וספורים ממה. וממידת האהבה והחמלה לשקוד על השרידים היחידים האלה. שלא יידח מהם נידח. זאת אומרת, אם יש כאלו קצת, אתה יודע שהם מהשרידים הללו, מהקצת האלה שנשארו, אברכים, עמלי תורה, לומדי תורה, שבעצם באים ופוסקים ופותחים ספרים של לימוד הלכה, בהם תשקיע. אבל הקשיים הטבעיים לקנות דברי תורה ולהוספת כישלון מצד הסותנים, אומר, יש קשיים טבעיים כשאדם לומד תורה. במיוחד שיש הרבה מכשולות מצד הסותנים, רבה עזובה בבית המדרש פנימה, הגורם להתרשל מעיון ההלכה עדק היטב, ולבלות הזמן ברעיונות ומחשבות בדויות לב. אומר, הכי טוב זה לבוא ולדמיין ולחשוב, זה נראה לי ככה, נראה לי ככה. לימוד ההלכה אין נראה לי. אם אתה פוסק הלכה ללא מקור, אתה טועה ומטה. אפשר להכשיל אחרים בחילול שבת, בקריטויות, באיסורי דאורייתא, איסורי דרבנן. רבה עזובה בבית המדרש פנימה, הגורם להתרשל מעיון ההלכה עד היטב, ולבלות הזמן ברעיונות ומחשבות בדויות לב. ולחדש חידושים אין בהם ממה שנאמר למשה בסיני. אף שהן שיחות של יראת שמיים ותיקון המידות. זאת אומרת, זה יכול להיות שיחות טובות, חידושים טובים, אבל זה לא מה שנאמר למשה בסיני. איך יכול להיות שזה משהו טוב וזה לא נאמר למשה בסיני? הוא אומר, כיוון שהחידושים שלך הם חידושים לא להלכה למעשה. כל מה שנאמר למשה בסיני זה הלכה למעשה. או חקר חיצוני בהלכה, אבל אינן מספיקות את התכלית המבוקש מהאדם הלכן לד, כל שניהם מתלווים עם ידיעת התורה הדינית וכמו שנתבהר לאל. זה הקטע שנלמד היום. נבין מה החזון איש כאן כואב לו. מה כואב לחזון איש? שב החזון איש, גדול הדור, מסובל בייסורים, עודד וערירי, וכותב לך איגרת. ובאיגרת הוא בא ומדבר על אלו שלא בעצם לומדים מספיק טוב, אלו שמחפפים, בוא נקרא לזה ככה. בסדר, יש בכל מקום מחפפים. אבל לא רק זה מה שכואב לו. כואב לחזון איש על זה שחסר בדור שלנו פוסקי הלכה מורי הוראות. כי לימוד ההלכה הוא מפרך, לימוד ההלכה הוא שובר, לימוד ההלכה הוא מכריח את האדם לבוא ולעשות את מה שהוא לא רוצה לעשות בכל ימי חייו. לתרוח. לתרוח. לימוד ההלכה הוא קשה מאוד,
כיוון שאתה לא יכול לבוא ולהגיד מה שאתה רוצה. אין מה שאתה רוצה. אבל עיקר התכלית של לימוד ההלכה, זה על ידי זה שאדם לומד, מלמד, ומזכה את הרבים. יש גמרא במסכת ברכות, דף ח' עמוד א'. אמר רב חסדא, מהי דכתיב? אוהב השם שערי ציון, מכל משכנות יעקב. פסוק ספר תהילים, פרק פ"ז, פסוק ב'. השם אוהב שערי ציון מכל משכנות יעקב. מה זה משכנות יעקב? מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. משכנותיך יעקב, איפה משכנות יעקב? בבית המדרש. איפה יהודי צריך להיות? בקזינו. איפה יהודי צריך להיות? בסרט. משכנות יעקב, איפה שהוא שוכן. איפה הוא שוכן? משכנות יעקב, בבית המדרש. אומרת הגמרא, מה הפירוש אוהב השם שערי ציון מכל משכנות יעקב? אוהב השם שערים המצוינים בהלכה, יותר מבתי כנסיות ומבתי מדרשות. כאן שאל, היום שמעתי שם הראשון לציון, הרב יצחק יוסף, בכנס שהיה על ידי ארגון בעזרת השם, ברוך השם, כנס מפואר. שם אחד הרבנים, הרב יעקב זמיר, חבר בית הדין הגדול, שאל שאלה וענה תשובה בשם הרן הראשון לציון, הרב יצחק יוסף, על הגמרא הזאת. שאל, מה זה אוהב השם שערים המצוינים בהלכה יותר מבתי כנסיות ומבתי מדרשות? מה עושים בבתי מדרש? לא לומדים. מה עושים? משחקים? אוכלים סנדוויצ'ים? מה עושים בבית מדרש? מה עושים בבית מדרש? אתה אומר לי, השם אוהב לימוד הלכה יותר מבתי מדרש. מה זה בתי מדרש? בתי מדרש לא לומדים הלכות. שאל וענה. ענה, אמר הרב יצחק, תשובה כמה היא מחייבת אותנו נורא והיום. אוהב השם שערים המצוינים בהלכה, כל מקום ששם לומדים הלכה, שפותחים כולל הלכה, כולל הוראה, כולל רבנות, כולל דיינות, יותר ממלא בתי כנסיות ומבתי מדרשות ששם לא לומדים הלכה. לומדים אולי דברים אחרים, אבל לא לומדים הלכה. אלא עושים קצת פלפולים, עושים דברים טובים, זה לא סותר. אבל הלכה אין את זה. זה בעצם הרעיון שחסר הלימוד ההלכה בעם. חסר לימוד ההלכה בעם. ויש כמה וכמה סיבות למה לא לבוא וללמוד הלכה. מה היצר הרע מפתה את האדם? אנחנו נאמר חמישה סיבות מתוכם. סיבה ראשונה, זה קשה. קשה. סיבה שנייה, לא רק שהחומר קשה, אלא זה צריך ריכוז נורא. זה צריך לדעת איך לקשר, איך לחבר. סיבה שלישית, צריך ידע גדול. אדם לפעמים יכול להביא ראייה מהלכות שבת להלכות טומאה וטהרה. טעם רביעי, לימוד ההלכה, היצר רע הכי מפריע בו. למה? כי השגגת תלמוד עולה זדון. ואם האדם לא לומד, אז הוא נכשל. כמו שמביא המשנה ברורה בהקדמה לשבת חלק ג', שאדם שלומד לכל שבת בוודאי חלל שבת, אז היצר אומר, בוא נשקיע בו הכי קריירה. ודבר חמישי, זה בעצם הדבר שרצינו להביא, מה שהגמרא אומרת במסכת גיטין, דף מ"ג עמוד א', שם הגמרא מביאה מה שאמר רבא בר אבנא, רבא בר אבונא, הוקים אמורה הלב ודרש בישעיה פרק ג' פסוק ו', כי יתפוס איש באחיו בית אביו שמלה לך, קצין תהיה לנו. ככה אומר הנביא.
מה זה והמכשלה הזאת תחת ידיך? אין אדם עומד על דברי תורה אלא אם כן נכשל בהם. מה זאת אומרת? יש בן אדם, שאלו אותו שאלה בהלכה. היה נראה לו שאסור. או היה נראה לו שמותר. הוא ענה. בסוף בדק, אוי ואי ואוי, תא. תא. מה לעשות? אז מה הוא עושה? הוא מתאכזב, אני לא יודע, לא רוצה ללמוד יותר, מה אני רק קשור להלכה, עזוב אותי, אני רק שיעורי השקפה, שיעורי עניינים, אבל בדיוק על זה אומר החזון איש, לא, לא, לא. לא, לא. למה? כי הגמרא אומרת, והמכשלה הזאת תחת ידיך, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. רק אחרי שאתה מתחיל להיכשל, או, עכשיו, עכשיו אתה יכול לבוא ולזכות בזה. אחרי שנכשל בהם. לפי זה, פסיעת הדשמיה, ביארתי מה שהגמרא אומרת במסכת ברכות דף כ"ח עמוד ב'. הגמרא אומרת שמה, שרבי נחוניה בן הקנה, זה במשנה, משנה רבי נחוניה בן הקנה מתפלל בכניסתו לבית המדרש וביציאתו, תפילה קצרה. מה הוא היה אומר? מה שאנחנו משתדלים להגיד כל בוקר, בכניסה לבית המדרש, יהי רצון מלפניך, השם אלוקיי, שלא יארע דבר תקלה על ידי ולא יכשל בדבר הלכה, וישמחו בי חבריי ולא יכשלו חבריי בדבר הלכה וישמח בהם. זה אנחנו מוסיפים. ולא אומר אל תמא טהור ולא אל טהור תמא ולא יכשלו חבריי בדבר הלכה וישמח בהם. יש גורסים את זה לפני כן, יש גורסים את זה כאן. ונשאל שאלה פשוטה. למה הוא אמר, שים לב לנוסח, שלא יארע דבר תקלה על ידי, ולא יכשל בדבר הלכה וישמחו בחבריי. למה הוא לא אמר שלא יארע דבר כישלון על ידי? הוא רק בסך הכל אמר, ולא יכשל בדבר הלכה וישמחו בחבריי. כאילו כל מה שמפריע לך, זה לא מפריע לך כישלון בדבר הלכה. מפריע לך זה שלא יצחקו עליך. זה שלא יגידו לך, איך אמרת אסור, הרי מותר, איך אמרת מותר, הרי אסור. זה מה שמפריע לך? זה מה שהתפלל התנא הקדוש רבי נחוניה בן הקנה ולא יכשל בדבר הלכה וישמחו בחבריי? אז באמת, אפשר להגיד שזה הכוונה שהוא התפלל שני דברים. דבר ראשון, שאני לא אכשל בדבר הלכה. דבר שני, שלא ישמחו בחבריי. אבל לא, זה משמע שזה הולך ביחד, ולא אכשל בדבר הלכה וישמחו בחבריי. הראיה, שהוא לא אמר שלא יארע דבר תקלה על ידי וישמחו בחבריי. אז מה? אז למה אתה לא מתפלל על עצם הכישלון? מה התשובה? פשוט, לפי הגמרא בגיטין שלמדנו. אומרת הגמרא בגיטין, אין אדם עומד על דברי תורה אלא אם כן נכשל בהם. כישלון, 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 זה אומר שאתה בא ואתה מצליח להבין ולהתחבר לתורה, כי אין אדם עומד על דברי תורה. לכן, הוא לא מתפלל, אני לא אכשל בדבר הלכה וזהו. לא אכשל בדבר הלכה וישמחו בחבריי. שלא יתקבלו בקלוני. ואז הם יכולים להפסיד את העולם הבא שלהם. ואני יכול להתבייש. אבל עצם הכישלון הוא חלק מהבנייה העצמית. שהאדם בונה את עצמו כדי לדעת לימוד הלכה. כמה גאוני וגדולי ישראל באו וכתבו, ובסוף זה הלכה. חלק הלכה למעשה, חלק הלכה לא למעשה. זה בעצם ההסבר של התפילה של רבי נחוניה בן הקנה. דרך אגב, בספר הכוונות, רבנו האר"י ז"ל, דפוס קרץ, דף מ"ט עמוד ב'. מי שלא יודע מה זה דפוס קרץ, זה אחד מההוצאות של הדפוסים שהיו, אבל תרשום, ספר הכוונות, דף מ"ט עמוד ב'. הוא אומר ככה, על הפסוק בתהילים, מזמור ק', פסוק א', מזמור לתודרי ולאדוני כל הארץ. עבדו את אדוני בשמחה, באו לפניו ברננה. אומר רבנו האר"י ז"ל, מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ. ראשי תיבות, הריעו להשם כל הארץ, ראשי תיבות הלכה. הלכה. וזה מה שאמרו בגמרא בברכות בדף ח' עמוד א', מיום שחרב את המקדש שלו לקדוש ברוך הוא אל הארבע אמות של הלכה. גם ליקוטי מוהר"ן,
רבי נחמן מברסלב, בתורה י' א', באות ו', הוא בא ומביא את זה, הריעו לה השם כל הארץ ראשי תיבות הלכה. מה זה אומר? גם בליקוטי מוהר"ן תנינא, בתורה ב', באות ג', הוא גם בא וכותב את הרעיון הזה, הריעו לה השם כל הארץ ראשי תיבות הלכה. מה זה אומר לנו הראשי תיבות הלכה? הכוונה שצריכים למלות את הארץ בהלכה, למלות פחות פלפולים, יותר הלכה. מה אתה אומר? אוי, אבל רגע, אדם נכשל, אדם... בסדר. נכשל, נכשל. אין אדם עומד על דברי תורה אלא אם כן נכשל בהם. אני חיברתי את זה גם לפסוק במשלי פרק כ"ד, פסוק ט"ז, כי שבע ייפול צדיק וקם. בסדר, נפלת, טעית, בסדר, זה חלק, אבל תקום. דרך אגב, בתיקוני הזוהר, תיקון למד ב', תפעין ו' עמוד ב', אומר הזוהר, מה הכוונה שבע ייפול צדיק וקם? אפילו אם הוא נופל ויורד לשבעה מדורי גיהנום, הוא קם ועולה משם. למה צדיק צריך ליפול לשבעה מדורי גיהנום? מה צדיק עושה שם? ככה שאל רבי אלעזר את אביו רבי שמעון בר יוחאי. אמר לו, כדי להוציא משם את נפשות הרשעים שירהרו בתשובה ומתו בקיצור ימים ושנים. הרבה פעמים בן אדם, כשהוא מחזיר בתשובה, אומר, מה כבר עשיתי? מה עשיתי? איך החזרתי בתשובה? בסדר, אבל הפסדת לו ערעור, הוא בסוף יוצא מגיהנום. לא עשית לו ערעור, מסכן. יעבד לעולם ולעולמי עולמים. ערעור. מה זה אומר הערעור הזה? הערעור הזה בעצם הוא כוח הקדושה שיגרום לו לצאת מגיהנום. ועל זה אומרים חז"ל שבע ייפול צדיק וקם. אפילו אם ייפול לגיהני גיהנום, הוא יצא משם. יצא משם. נחזור לענייננו, בנושא הזה של הלימוד ההלכה, שכאן בא וכותב החזון איש, משפט חזק מאוד, שיש הרבה אנשים שהם מחדשים חידושים שהם לא שייכים למשה בהר סיני. מתרשלים בלימוד ההלכה. מתרשלים בלימוד. על זה נראה ונלמד כמה רבותינו הקפידו על לימוד התורה, על לימוד ההלכה. הגמרא מספרת בבבא מציע בדף פ"ה עמוד א', על רבי זרע. מי זה רבי זרע? רבי זרע זה רב זרע. אז למה פעם בגמרא הוא קראו רב זרע, פעם אחת הוא קראו רבי זרע? כיוון שרב זרע, או רבי זרע, עלה מבבל לארץ ישראל. רב זה ראשי תיבות רב בבבל. רבי ראשי תיבות רב בארץ ישראל. כן? יש גם רבף. מה זה רבף? רב בפלורידה. גם, אבל זה לא בגמרא. אז יש רב ויש רבי. רב, רב בבבל. רבי, רב בארץ ישראל. רבי זרע, כיוון שהוא עלה באמצע חייו לארץ ישראל, אז פתאום קוראים לו רבי זרע. זה מה שהגמרא מספרת, במציע דף פ"ה עמוד א', רבי זרע, כשעלה לארץ ישראל, ישב 100 תעניות כדי לשכוח את התלמוד בבלי. למה? כי איך ידלו נתרדה. כדי שהאדם לא יהיה טרוד בזה. לא יהיה, למה זאת אומרת יהיה טרוד? אז על זה הבאתי בשו"ת אח טוב לישראל, חלק א', סימן י' א', בעמוד ק'. עמוד ק'. הבאתי שם בדיבור המתחיל, הנה, הנה איתה בבבא מציע, מה שרב זרע, שהוא בא ושכח, בעצם ישב וצם, מאה תעניות כדי לשכח את התלמוד של ארץ ישראל. דרך אגב, אני פעם אמרתי באחד השיעורים, אמרתי, אנחנו יותר גדולים מרבי זרע. אנחנו, הדור שלנו, תמיד אומרים שדורות אחרונים פחות מהראשונים. אמרתי, אנחנו השתבח שמולד יותר גדולים מרבי זרע. למה? רבי זרע, כדי לשכוח את הגמרא, את מה שהוא לומד, היה צריך לצום מאה תעניות. אנחנו בלי לצום שוכחים. בלי! תרם תעיף עיניך בו ועינינו. האדם קורא הלכה, סגר את הספר, שכח אותה. אנחנו כנראה יותר כישרונים לשכוח מרבי זרע. בלי לצום, בלי עניינים. שם הבאתי את הגמרא, והבאתי, ובמערשה, בחידושי האגדות שם כתב,
הוודאי, הרי בוודאי שבני ארץ ישראל היו מקשים ומפרקים מהדדה. כוונה, הם גם היו שואלים שאלות. אלא הם היו מעמידים דבר על בוריו, ועל ידי הפלפולים שלהם, היו זוכים ללמוד את דברי ההלכה. אבל אם אתה סתם, פלפולים, פלפולים כל היום, אז מה התועלת בזה? מה התועלת בזה? זאת אומרת, אם אין פלפולים שיש בהם תכלס, כמו שאומרים, הלכה למעשה, שאפשר ללמוד מזה, אז בשביל מה? אז באמת, הבאתי שם סימן שלם, ציטוטים וליקוטים מגדולי האחרונים, על הדבר הזה. שבעצם השם של המערכה נקראת, לפום חורפה שבשתה, שזה ציטוט מגמרא בבא מציע, דף צדיק וו עמוד ב', שלפי החריפות ככה השיבוש. שיבוש, אדם משובש. אני הבאתי בספר, בעמוד כ"ו, מה שכתב הריב"ש בתשובה לרבנו מנחם הארוך. אמנם תדע ותשכיל כראוי לכל חריף ומפולפל. לשמור מאוד את עץ החיים, פן בפלפולו, ואגב חורפה, כוונה לפי בגלל פלפולו ואגב חריפותו, יהיה למתים מדרך הישר נתפל. זאת אומרת, לפעמים האדם מרוב פלפולים סוטה מדרך הישר. והבאתי שם גם מדברי הגאונים, שהגת אריה, חתם סופר, כל גדולי הגאונים, הספרדים והאשכנזים שאומרים, הלו, הפלפולים של היום זה לא הפלפולים של פעם. זה לא הפלפולים שבעצם היה אפשר להחזיר עטרה ליושנה, זה לא הפלפולים שבעצם היה אפשר להגדיל בהם תורה ולהדירה, זה סתם פלפולים. או, זה נחמד, אתה אומר ככה, אני אומר הפוך. למה? כדי שיהיה ויכוח. אתה אומר הפוך, אני אומר נחמד. אתה אומר מדהים, אני אומר, בסדר. היי היי היי, אז זה לגבי הנושא הזה של הפלפולים, שהאדם צריך לבוא מאוד לדעת לא לאבד את הראש, גם אם הוא חלילה טועה בפסיקת ההלכה, וגם לא להרים ידיים בלימוד ההלכה. שמעתי סיפור מדהים על הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה. אחד הפעמים, אחת העגונות, מכל הנושאים בתורה, עגונה זה הנושא הקשה ביותר והמפחיד ביותר. למה? דוגמה, חוץ מזה שהוא עושה אשת איש, מתיר אותה לאלמה ומרבה ממזרים, הרי שם אי אפשר לבוא ולהגיד, השתנה המצב. בא הרוג ברגליו. אותו בעל שאותו רב הרג אותו, כי הוא התיר את אשתו, האישה קונה את עצמה בגט ובמיטת הבעל. אותו פסק הלכה הזה, הוא מבהיל מאוד. כי אם פתאום הוא יבוא, בא הרוג ברגליו, אין מה לעשות. אז אחד הפעמים, הרב אלישיב, הוא דן בנושא כזה. סיפור שלם, עגונה, הרבה שנים, היה לזה הרבה רעש, הרבה דיבורים, אמרו טוב. בסוף הרב אלישיב פסק שבאמת היא מותרת. אחרי כמה שנים, יום אחד מגיע לרב, מישהו מבוא, לרב, אתה לא מאמין מה קרה, מה קרה? אומר לו, הרב, אתה זוכר את האישה הזאת? הוא ברור, איך אפשר לשכוח אותה. בעלה הגיע. פה, זה לא איזה טעות בהלכות שבת, הלכות טהרת משפחה, שזה גם חמור, פה זה הרבה ממזרים בישראל. היה בטוח שהרב אלישיב שהיה שיא הרגש מצד אחד, ושיא המחשבה מצד שני.
אמר, בוא נראה אותו, איך הוא יגיב, איך הוא יפעל. הוא יבכה, הוא יצעק, מה עשיתי, חטאתי. ורואה הרב אלישיב מסתובב אליו. אומר לו, תביא גמרא יבמות. אומר, שמה בגמרא יבמות לא כתוב תיקונים לחטאים. מה גמרא יבמות? אומר לו, תביא גמרא יבמות. בבקשה. תביא גמרא יבמות. פותח לו גמרא, מסכת יבמות, דף פי זין, עמוד ב'. האישה שהלך בעלה למדינת הים. אישה שבעלה טס, הלך לאנטארקטיקה. באו ואמרו לה, מת בעלך. בעלך מת, הכל בסדר. והתחתנה. ואחר כך בא בעלה, תצא מזה ומזה. זאת אומרת, הכרנו את הסיפור הזה. יש כזה דבר במשנה. תצא מזה ומזה. אומר לו הרב אלישיב, אתה מבין? זה הלכה. אה? אסור לה להתחתן עם הראשון, עם בעלה הראשון, כיוון שבעלה הראשון כביכול היא לא בגדה בו, כי זה לא היה בתור בגידה, אבל היא נאסרה על ידי השני. והשני גם אסור לה, כי היא חטאה איתו. אפילו שהיא לא התכוונה. אז אסור לה איתו, אסור לה איתו. תצא מזה ומזה. אם היא רוצה להתחתן עכשיו עם מישהו שלישי, בסדר, נותנים גיטין. אבל אסור לה, לא עם זה ולא עם זה. אמר לו הרב אלישיב, אתה רואה? זה מה שהיא צריכה לעשות. תצא מזה ומזה. אתה בן אדם נבל הרב. איש אס איש, איש אס איש, ממזרים, איש... בוא, אבל ישיב לא מתרגש. אמר לו, תצא מזה ומזה. אמר לו, ילמדנו רבנו. אמר לו, תקשיב, אנחנו עשינו לפי ההלכה. אנחנו עשינו לפי התורה, לפי רצון השם. ביררנו ככל שעדנו מגעת. אם זה מה שיצא, אז זה מה שיצא, אז עכשיו אנחנו יש לנו הלכה שנייה, תצא מזה ומזה. היו גדולי ישראל, הרב של השח, הביאי של מקרקה, הוא פעם אחת התיר רשת איש לאלמה, וביום של החתונה הגיע החתן, אחרי שהתחתנה עם מישהו אחר. ומאז הוא גזר על עצמו לא להתעסק יותר עם אשת איש. אבל יש כאלה גדולים שלא, אמרו, אין מה לעשות, זה חלק מה... זאת אומרת, אתה לא מזניח את זה. לא אומר, די, הכל יהיה בסדר, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, יאללה נחפף. עברת לפי הכללים, עברת לפי השולחן ערוך, עברת לפי. קצת הקלה, לא אשמתך. לכן הרבה פעמים האדם צריך לדעת לא להתרגש מזה שהוא נכשל. כמובן, האגו נפגע וזה פוגע, במיוחד שיש אנשים רעים שמחפשים את האדם, או, בדיוק פה, פה, פה ענית נגד הרב עובדיה, פה פסקת נגד הרב אלישיב. לא להתרגש. יש הרב משה פיינשטיין, של גרות משה, יש ספר שחיבר אותו גאון עצום, אחד מגדולי הוראה בדורות הקודמים, שהיה זקן הדור, פיינשטיין היה חסיד צעיר, והוא חיבר ספר שנקרא מענה לאגרות, לפרק ולנטוץ ולהשמיד ולהעביד את כל התשובות באגרות משה. ממש, תפס עליו. הוא היה גאון עצום. גאון עצום. פיינשטיין היה יותר צעיר ממנו. והוא אחז שהרב פיינשטיין מכן מדי, לא אין לו מסורת של רבנים. אני לא ראיתי את הספר הזה, אבל מי שראה את הספר הזה אומר, הוא צודק. הוא לא סתם אומר, כותב חיו. יש לו בהרבה מקומות שהוא פשוט מביא קושיות אדירות. סוף הספר הזה, מכיוון שהוא קינטר יותר מדי את רבי משה פיינשטיין, כל התלמידים של רבי משה פיינשטיין קנו את כל ההוצאה וגנזו אותה. נדיר, נדיר לראות היום את הספר הזה. אבל מכל מקום, אין אדם עומד על דברי התורה, אלא אם כן נכשל בהם. נכשלת? אשריך, סימן שאתה בכיוון. עוד דבר, עוד דבר. כמובן, אדם לא יישאר תמיד בכישלון, אבל האדם צריך לדעת מה השם אלוקיך שואל מאימך. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. נכשלת, יש לך כפרת עוונות, בסדר, הלאה, הלאה, הלאה. בעזרת השם, אדם שילך בדרך הטובה הזאת, בדרך התורה הזאת, התורה והמצוות, בדרך הקדושה והטהרה, יזכה בעזרת השם. שכל משאלות ליבו יתקיימו לטובה, והבנות בעזרת השם יזכו לזיווגים הגונים, וכלל עם ישראל יזכה לזיווגים הגונים. למה? כי בעצם אומרים שההלכה זה אותיות הקלה. הקלה. כשאדם מלמד לימוד הלכה, הוא מתקן את הקלה העליונה, את השכינה הקדושה.
כשאדם מתחתן עם אשתו, הוא גם מתקן את השכינה העליונה. זה הלכה והקלה, זה אותו דבר. יהי רצון שנזכה להגדיל תורה ולהדירה, אמן כן יהי רצון.